וואי, שראיתם את הפרק הראשון של נטע, וואי, הייתה מה זה מוזרה. אין לי מושג מה הולך להיות בפודקאסט הזה. כתבתי לו הודעה תחתית של מורה של שלח. אם הוא יסתכל הודעה הזו ויגיד שאני יצורה, בסדר, פספוס שלו. הכל in our fucking face. וכאן אני הולכת לתת לכם את טיפ מספר 1. מרגישה שזה עובד. ברגע שסיפרתי על החור שלי בתחת, אוקיי? שאני רועדת מפחד, ואני מחזיקה את הדמעות לא לבכות. AI הולך לקחת לכולנו את העבודות, אנחנו הולכים להתפתח בצורה אקספוננציאלית. אני בעיניי, אנחנו הולכים להיות חייזרים, אנחנו הולכים לזמן דברים, אנחנו הולכים להיות סופר רוחניקים. פיפי, צריך להיות בסינק. נטע, יש לך את המרחב לטעות. ולפרק הזה אני הולכת לקרוא אומץ. טוב, אני מקווה שאלוהים יהיה איתי, שיהיה בהצלחה, חברים. שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט מספר, אין לי מושג איזה, אבל פודקאסט מספר 1 שאני עושה לבד. אני מתרגשת ברמות. אני כבר יומיים מתהפכת לי הבטן על מה אני אדבר, מה נעשה, על מה יהיה הפודקאסט. זה החלום שלי. להיות חופשייה, ופשוט לפתוח מצלמה ולדבר כמו שאני יודעת, וכמו שאני עושה באינסטגרם, וכמו שעשיתי בקהילה שלי, אבל משהו במול כולם הזה, אני עדיין חסרת ביטחון בו, וכן, אני כבר 5 שנים מול מצלמה. ואני יושבת פה על הספה, ותוך כדי שארגנו את המצלמות לקראת הפודקאסט והפרק הראשון שלי לבד, אני יושבת עם עצמי ואני אומרת לעצמי, על מה אני אדבר, מה יהיה הנושא, על מה אני אגיד, מה אני אעשה, בקשה שזה יהיה טוב, וכזה, ואז אמרתי לעצמי, לפני בערך שבוע וחצי הייתי באירוע, כחלק מאיזשהו מועדון שאני נמצאת בו, ועשינו מין ארוחה כזאת, ארוחת ערב של 10 אנשים, וביקשו מאיתנו שכל אחד יציג את עצמו, וכחלק מההצגה, כדי שזה לא תהיה הצגה בנאלית של, אם קורא, אני נטע 33, ביקשו שכל אחד יספר על משהו שהוא remarkable שכאילו משהו שהוא ממש יוצא דופן, שירים לעצמו באיזשהו תחום מסוים. עכשיו, איך שזה התחיל, יש לי פחד במה, מי שלא מכיר אותי, אני עוד שאני אציג את עצמי, אבל יש לי פחד במה, גם לדבר מול 8 אנשים שאני לא מכירה. ממש, אני ממש נלחצת, ואני רק מקווה שהסבב הזה יגיע כמה שיותר מאוחר אליי, כשיהיה לי זמן לחשוב במה אני remarkable. עכשיו, שעות איתו, אני חושבת שאני remarkable במיליון ואחד דברים, אבל פתאום כשזה כזה הספוט עליי, וכולם מקשיבים, וכזה, ואני צריכה כזה לתת גם אחד, מה הדבר האחד? מה הדבר האחד שאני הכי טובה בו? וואו, זו שאלה מעולה, כי שתשאלו גם את עצמכם, מה הדבר האחד שאתם הכי טובים בו? עכשיו, בשונה מהאנשים שהם לא נמצאים ברשת, אני מוקפת באנשים שכל הזמן נותנים לי פידבקים, אז אני כן יודעת, פחות או יותר, אתם יודעים, כשכולם אומרים לכם בהומלט, תמשיך להיות מצחיק, אז כנראה שאתה מצחיק. אבל אצלי, זה לא רק אנשים שעוברים איתי את החיים, אני מקבלת המון הודעות מאנשים שמכירים אותי יום, יומיים, שבוע, שבועיים, שנה, שנתיים, 3, 4, שהולכים איתי כמה שנים, וכל אחד יש לו את האינטרפטציה שלו של מה הוא לוקח ממני. ואני כל הזמן מנסה כזה להבין מה זה הדבר הזה, מה הנטע שלי בעולם. מי שעוקב אחרי הרבה זמן יודע השפה שלי זה קוראים לי נטע. אתם יודעים מה? אני אציג את עצמי רגע ואני אחזור לסיפור. אז רגע, אתם יודעים מה? גם רשמתי את זה לעצמי. אז ככה, אז מי שלא מכיר אותי, כששואלים אותי מי אני, שאני אציג את עצמי, אני תמיד אומרת שאני נטע. מה זה אומר נטע? זה אומר שאני בדיוק כמו נטע, אני צומחת כל הזמן, משתנה כל הזמן, מי שהייתי אתמול זה לא מי שאני היום, וקשה לי מאוד להגדיר את עצמי, אני אומרת, אל תגדירו אותי בוויקיפדיה, כי אני רוצה את החופש להשתנות ולהיות כל פעם משהו אחר. אני לא מגדירה את עצמי לא כבלוגרית, לא כיוצרת תוכן, לא כיזמת, לא כמנהלת עסקים, לא ככל הטייטלים האלה, לא יודעת, היום אני כזאת, מחר אולי אני ארצה להיות שף, ואני נותנת לעצמי את החופש להיות מה שאני רוצה, ומי שמבין מבין, ומי שלא מבין לא מבין, ואני נטע. ואז אני אומרת שמצד כאילו, יש לי עוד דבר שאני חושבת שהמהות שלי בעולם זה לנטוע באנשים דברים. כי מה שאני עושה ב5 שנים האחרונות, אני יוצרת תוכן ברשתות החברתיות, אני משתפת את הדרך שלי, ואני רואה שבעצם אני תמיד אומרת שכולנו משפיעים, לא רק אני, כל אחד בסדר גודל שלו, אבל בסוף מה שאני עושה בחיים זה לנטוע באנשים דברים. אני הולכת את הדרך, וכל דבר שאני עושה אני משתפת, ואז אני נוטע באנשים דברים, וזה לאו דווקא עכשיו איזה חוכמה, או איזשהו ידע מטורף, זה יכול להיות גם מספיק שאני עושה שייקים כמה ימים, ומשתפת את זה בסטורי, אז פתאום אנשים מתחילים לעשות שייקים. אנחנו כל הזמן נוטעים אחד בשני דברים, וזה המהות שלי, לנטוע באנשים רעיונות, לפתוח את התודעה לעצמי, ולהעביר את זה הלאה, וזה ככה עליי. אני חוזרת לסיפור על הרמרקבול. אז אני ככה חושבת לעצמי, מה אני מביאה, שתדעו שרגע סופר קשה לי, ועוד שאתם תבינו כמה פאנץ' יש לסיפור הזה, אז stay tuned. מה אני מביאה, ואני אומרת, התחלתי לחשוב על ההודעות שאני מקבלת באינסטגרם, איזה הודעות אני מקבלת הכי הרבה, כאילו מה המילה שם? רואה שאני מצחיקה,
אבל זה לא המיין. אני לא הכי מצחיקה בעולם, אני מצחיקה מאוד, אני חריפה ברמות, אמא שלי אני ממש מצחיקה, אבל המילה שאני מקבלת הכי הרבה זה השראה. השראה, ואני חושבת שיש משהו במילה השראה שהוא גם קצת מאוס, וגם אני לא מחפשת להיות השראה, כי בן אדם שרוצה להיות השראה, be careful what you wish for, ברגע שאת מבקשת להיות השראה, את בהכרח אומרת לעצמך, אני רוצה לעבור דברים, כי אי אפשר להיות השראה אם את לא עוברת דרך קושי, או דרך דברים שהם יותר מורכבים, כי הרי אם הכל טוב, אין בזה שום השראה. צריך להיות שם איזה משהו של, הגעת מפה והגעת לפה, התחלת מפה והגעת לפה. אז אני לא מתה המילה השראה, ובזמן האחרון, אנשים עוצרים אותי ברחוב, ואומרים לי כל הזמן, בזכותך טסתי לבד לטיול בחול, בזכותך עזבתי את הבן זוג, בזכותך עשיתי זה, עכשיו כמובן שזה לא בזכותי, זה בזכותכם, הכל מדויק, כל מי שעוקב אחריי. אם אתם עכשיו בפודקאסט הזה, ואתם אומרים לכם, יואו, איך נפלתי עליו במקרה, איזה מזל, איזה קטע, יואו, זה בדיוק מה שהייתי צריך לשמוע. אז חבר'ה, זה ממש לא במקרה. הכל מדויק ברמה שאני פשוט לא רוצה להפחיד אתכם, אבל כל שאלה שאתם מחפשים, ברגע שאתם מתחילים לשאול את עצמכם את השאלה הזאת, היקום מתחיל להביא לכם תשובות, וכל מה שאתם צריכים לעשות, זה פשוט לשים לב, פשוט להיות עם תשומת לב לתשובות, ולא להיות באוטוסטרדה של ריצה. אז אם אתם פה, אתם ממש לא כאן במקרה, וכנראה שיש כאן דברים שאתם צריכים לשמוע, יכול להיות משפט אחד, יכול להיות כמה משפטים, יכול להיות כל הפודקאסט, אבל יש כאן משהו שאתם צריכים לקחת. אז שום דבר לא במקרה, אני חוזרת לסיפור, אנחנו בסוף נסיים את הרימרקבול. בקיצור, אני אומרת לעצמי, השראה אני לא רוצה להיות, אבל מה אני כן, אני מנסה לאחד את כל הדברים שכולם אומרים לי, ופתאום עולה לי המילה אומץ. כל הזמן שואלים אותי על האומץ שלי, רגע שנייה, אני צריכה שיהיה לי פה נוח, חבר'ה, רגע, אוקיי. איך אני עושה את זה? איך פתחתי את העמוד אינסטגרם לפני 5 שנים? איך עזבתי את העבודה? איך עברתי לדירה כשלא היה לי אפילו הכנסה? איך התחלתי את העולם יצירת התוכן, וכשאני התחלתי, עוד לא היה בלוגריות, עוד לא היה כסף, אני רגע אתן לכם שנייה, אסבר לכם את האוזן, כשאני התחלתי את הקמפיינים, היינו מקבלים לקמפיין 600 שקלים לקמפיין, היום זה יכול להגיע לעשרות אלפים, 25, 30, 40 אלף שקל לקמפיין, אוקיי? אז כשאני התחלתי, לא ידענו לאן העולם הזה הולך. נכנסתי לדירה כשלא היה לי הכנסה, בכלל, 0, גם לא עתידית. זאת אומרת, פשוט עברתי לדירה כשאני מובטלת. וקיוויתי שבאה הדירה כאילו יזרום איתי, והוא זרם איתי, אני לא יודעת, היה לי שם מלא מזל. איך טס לבד, איך את הולכת להצגות לבד, איך את הולכת לסרטים לבד, כל הזמן שואלים אותי על הדברים האלה. ומצד שני, אני מקבלת גם הודעות מהרבה אנשים שעשו הרבה דברים בזכות השיתוף שלי. ואז אני אומרת לעצמי, נראה לי שאני, אולי אני נוטעת באנשים אומץ. אולי בדרך שלי, בדרך הסתכלות שלי, בדרך שיתוף שלי. אני מתרגשת, אני שנייה בוכה. אני נותנת לאנשים את האומץ לנסות, את האומץ לטעות, את המרחב לטעות, את המרחב להיות הם. את האומץ לעשות דברים שהם שונים, לא לדעת. ואז מגיע התור אליי, ואני צריכה לדבר, ואני מתחילה לבכות. אני מתחילה לבכות ולהתרגש, ואני מדברת אתכם, כולה יושבים מולי 8 אנשים, 9 אנשים, שמתוך מועדון שאני נמצאת בו, כולנו באותו מועדון, לא פעם ראשונה שאני נפגש שם, אבל פעם ראשונה שאני ככה מדברת כזה על עצמי מולם. ואני פשוט מתחילה לפקוד, ומישהי מחזיקה את היד, ואני לא מצליחה להירגע, ואני ככה, יש את הספיץ' הקבוע שאני יכולה לספר מה אני עושה, 5 שנים אני יוצרת תוכן, יש לי את level up, אני עושה ככה וככה וככה, ואת כל הדברים הזה, אבל אני מרגישה שאני צריכה להביא את עצמי, ואני מרגישה שאני צריכה להגיד רגע משהו מעבר, ולא לברוח, ולא לתת את הקצר לתמצת, ולהעביר את הבמה למישהו אחר, להתמודד. כל כך הרבה אנשים קשה להם שהאור זרקורים עליהם, ואני יודעת שזה עכשיו נשמע הדבר הכי הזוי בעולם, שאני ביישנית, חבר'ה, אני ביישנית. כאילו, איזה כיף שאני גם אומרת את זה, פעם ראשונה בלי להתנצל, אני כל החיים מתנצלת על זה של כן, אני ביישנית, ואני מרגישה שאנשים כזה לא מאמינים לי, אבל כן, אני ביישנית. אני בן אדם שכשאני נכנסת לחדר, כשאני נכנסת לחדר מלא אנשים, אני מאלה שכאילו לא יודעת מה לעשות עם הידיים. אני מאלה שמתקשרת לחברה כזה, דברי איתי, תעבירי את הזמן, כאילו זה, כן, מה קורה? אני מאלה. אני מאלה שכשהיא נכנסת וכל מסתכלים עליה, הידיים שלי, אני לא יודעת מה לעשות איתם, אוטומטית. אני לא מרגישה בנוח בסמול טוקס, למרות שאני מנסה לשבור את עתיקת הזכוכית, ואני שמה את עצמי באזורים לא נוחים, אבל רגע, בדיפולט, מאיפה הגעתי? מה השורש שלי? אני לא מרגישה בנוח בסמול טוקס. אני לא מצליחה להביא את עצמי. אני לא מצליחה להגיד את מה שאני רוצה להגיד. אני לא מצליחה להיות תמיד אותנטית.
אני הרבה פעמים מרצה, אני הרבה פעמים מקטינה את עצמי, אני כשעומדת קבוצה של אנשים, אתן לכם עוד דוגמה, שישבתי פעם אחת, פתחתי קורס בבית ספר למאמנים, לקהילה שלי, הייתה לי קהילה, לא משנה, אנחנו נדבר על זה, אני אפתח פה מלא עצים, ומפרק לפרק אני אשלים לכם את הפערים על הקהילה, ומה היה שם וזה, אבל בקיצור, פתחתי כיתה בבית ספר למאמנים, ואני זוכרת שזה יום אחד, הבנות מהקהילה שלי, הם למדו בעצם שנה ביחד, הם נהיו חברות ממש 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 טובות, הם עשו ערב סושי, וזה היה אצל מישהי שגרה בבניין לידי, והם אמרו לי לבוא. עכשיו, בנות, כמוני כמוכם, הם חברות שלי, כאילו, הם בגיל שלי, הם פשוט עוקבות שלי, אבל הם לא מעריצות שלי, הם כמוני כמוכם, בנות שעוקבות אחריי, כי הן מתחברות לתכנים שלי, ועל מה שאני מדברת. ובקיצור, אנחנו יושבות במעגל, הם לא נראה לי אפילו יודעות את זה, אבל אני מתיישבת, ואני פשוט מזיעה כולי, כי בגלל שהם כל היום ביחד בכיתה, אז יוצא מצב שמי שמעניין כרגע זאת אני, כי אני אף פעם לא איתם, והם פשוט שואלות אותי כל הזמן שאלות. וכל פעם שהן שואלות אותי שאלות, אני לוקחת את השאלה ועודפת אותה ומעבירה אותה למישהו אחר, ואז הם שואלות אותי שאלות, אני עודפת אותה, כאילו אני מרגישה לא נעים שהפוקוס עליי. אני מרגישה לא נעים, אני גם תמיד הראש שלי כזה, בטח אני באה פה למישהי ברעש, עכשיו כל הפוקוס עליי, והנה הגעתי וכל הפוקוס עליי. בקיצור, חבר'ה, בחורה חסרת ביטחון. עכשיו, אני לא מדברת איתכם על משהו שהיה פעם, אני מדברת איתכם על משהו שהוא עכשיו, ברגע זה, שאני מדברת איתכם מול מצלמה, שאני רועדת מפחד, ואני מחזיקה את הדמעות לא לבכות. ולפרק הזה אני הולכת לקרוא אומץ. לא יודעת איך אני אקרא לו בעצם, בוא נקרא לו כרגע אומץ, אבל אני חושבת שזה בדיוק מה שאני רוצה להעביר. שלא משנה מה אתם רוצים לעשות, לא משנה איזה חלום יש לכם, לא משנה לאן אתם רוצים להגיע, זה הכי קלישאתי בעולם, אבל מתחיל בצעד, אני לא רוצה להגיד את זה מתחיל בצעד, אבל צריך להתחיל מאיפשהו. ואם תראו את הסטורי שלי לפני 5 שנים, זה ממש לא איך שאני מדברת בסטורי היום. ושתדעו שגם היום, אני חושבת לפעמים כמה פעמים לפני שאני מעלה את הסטורי. או אני מקליטה מלא סטורי ולא מעלה אותם, כי אני מרגישה שאני חופרת. ואני עוברת התמודדות עם עצמי, זה כאילו ממש, אני חושבת, אחד האתגרים הכי גדולים שלי בחיים. 1 על 1 אני יכולה לדבר עם אנשי עסקים ולתת ספיצ'ים, ואני יכולה לקבל הודעות מאנשים בני 60 עם מלא ניסיון חיים, ואנשים מטורפים, ואפילו בינלאומיים, שיכולים לכתוב לי, וואו, השיחה הייתה לי, שינית לי זה, אבל כשאני צריכה לפתוח מצלמה, מתכווצת, מצטמצמת. ואני יושבת כאן, ולמרות שקשה לי, אני פותחת מצלמה, ואמרתי, יהיה בסדר. היום עשיתי מדיטציה בבוקר, אמרתי כזה, אומרים כזה, צריך, עשיתי מדיטציה, דיברתי עם ההדרכה שלי, אמרתי, תדריכו אותי, אני כלי, תעבירו דרכי את האור, תעזרו לי להביא זה. וכאילו, לא יודעת אם זה עזר, אבל, מה? זה כיף אם אתם לא מבינים איך אני רעבה. עכשיו בדלת נכנס, מה זה? זה לא ריבר, איך קוראים לדבר הזה? בי פרש, זה לא מאומן, חברים, פשוט גבעתי ברעב, ולא יודעת למה היה ממש בא לי שייק, אז שנייה לקחת שלוק. וואו. זה כיף, זה לא מאומן, זה פיפי. הנה צריכים לשים פה ספיקרס. רגע. וואו, זה טעים זה. אלם. אתם יודעים שאין לי וולט? נראה לי שאני בעם היחידי בעולם שאין לו וולט. וואו. סתם אנקדוטה, כי מישהו הזמין את זה מהוולט שלו. בקיצור, אוקיי, אז חזרה ענייננו. אז בקיצור, אז אני יושבת כאן ואני עושה את הפרק הזה, למרות שאני רועדת ואני לא יודעת מה להגיד, ותכננתי מיליון דברים, ואתמול העליתי רובריקת שאלות באינסטגרם, ואמרתי, תשאלו אותי שאלות, עכשיו אני יכולה לפתוח, ולהתחיל לענות על שאלות, וזה יהיה לי קל, ואני רוצה להרגיש יותר חופשי. אני רוצה להרגיש פה, אני מסתכלת, אתם יודעים, אני פעם העליתי רילס, על זה שקנאה, אוקיי, אני נמצא במרכאות, מי שלא רואה אותי ביוטיוב, במרכאות, קנאה זה איזשהו שביל, שמראה לנו מה אנחנו רוצים שאין בנו. כשאנחנו מקנים בבן אדם מסוים, או מסתכלים וכזה, יש איזשהו קיבוץ, אוקיי? יש כאלה שממש מרגישים קנאה, אבל יש אנשים שלא מרגישים קנאה, הם מרגישים קיבוץ, הם מרגישים כזה מין, כזה, אני גם רוצה כזה. אז מי שמרגיש קנאה, אז אתם יכולים לתרגם את זה ל"אני גם רוצה", שזה, אני גם רוצה משהו שיש לה, אבל מה זה? אנחנו לא תמיד יודעות. אנשים שהכי מפעילים אותנו, הכי מעצבנים אותנו, יש בהם משהו שאנחנו רוצים. ואני מסתכלת על הרבה בנות ברשת, בעיקר, גם בארץ, אבל בעיקר בחול, אני עוקבת אחרי הרבה בנות בחול, כי אני מנסה לשפר את האנגלית שלי, ואני כזה אני גם רוצה לשבת, פשוט לפתוח מצלמה, ופשוט לדבר. אני הייתי עושה את זה מול הקהילה שלי, במשך 3 שנים, עושה לייבים של 3 שעות, בקלות, והיה כיף, והיה צחוקים, והיה פאן, אבל ברגע שפתאום פתוח, וכולם יכולים לשמוע, משהו בי נסגר. והסיבה שאני מספרת לכם את כל זה, זה כי אני חוזרת לזה שזה מתחיל במשהו.
אף שחיין אולימפי לא עלה על הפודיום בבריכה הראשונה שלו. עכשיו אני אומרת, הדבר הכי קלישאתי בעולם, אבל קלישאה הופכת להיות חלק מהחיים שלנו, ברגע שאנחנו מצליחים לקחת אותה ולשים אותה צ'יפ בתוך המוח, יש איזשהו קליק, ואני רוצה להעביר לכם את הקליק הזה, כי זה הקליק שלי לכל דבר שאני עושה. הסיבה שאני עושה מה שאני רוצה, ואני חיה את החיים הכי מטורפים שיש, ואני יוזמת מה שאני רוצה, ואני משנה את דעתי, ויש לי חופש לבחור, ואני יום אחד עושה את זה, ומחרתיים אני עושה את זה, ומחרתיים אני אומרת את זה, וכל הזמן אומרים לי, איזה כיף שאת משנה את דעתך, ואיזה כיף שאת משנה את דעתך. לפני איזה כמה ימים, העליתי סטורי שסגרתי את המשרד שלי בפעם ה-5,000, ומי שכתבה לי, איזה כיף לך שאת כאילו פשוט אומרת משהו, ואז מבטאת, ואת כאילו משחררת את זה ממך, ואת לא עכשיו מה יגידו, וזה בדיוק בגלל הצ'יפ הזה. ואני כנראה אפתח את המשרד הזה עוד הפעם, בקרוב שוב, אבל כרגע זה לא נכון לי. והצ'יפ הזה זה אומר תחשבו שעכשיו ילד נכנס לבריכה, אוקיי? והוא שוחה. הוא לא הופך להיות שחיין אולימפי. שבפעם השנייה שהוא שוחה, הוא לא הופך להיות שחיין אולימפי. בפעם השלישית שהוא שוחה, הוא לא הופך להיות שחיין אולימפי. לא בפעם העשירית, לא בפעם ה100, כנראה גם לא בפעם ה200. אין לי מושג את המספר המדויק, תבדקו ב-ChatGPT, אבל הוא צריך לעבור המון בריכות. עכשיו, בבריכה הראשונה הוא לא שוחה כמו בפעם העשירית, ובפעם העשירית הוא לא שוחה כמו בפעם ה100. אבל כדי להגיע ולעמוד על הפודיום הזה, שאנחנו כולנו חולמים עליו, אנחנו צריכים להתחיל לשחות. זאת אומרת, לא משנה, תקשיבו טוב, לא משנה כמה כסף תשלמו למורה פרטי, שישב איתכם מחוץ לבריכה ויסביר לכם, והלוואי ואתם רואים את זה ביוטיוב, ויגיד לכם, תקשיבו, כדי לשחות ולהיות שחיין אולימפי, אתה צריך לקחת את היד מימין, ותוך כדי את הגוף שמאלה להרים את הראש, ואז את היד שמאל, ואז ימין, ואז שמאל, זה לא משנה, הוא יישב איתכם 3 שנים ויסביר לכם, ואתם תעשו טוב עם הידיים, כל עוד לא נכנסתם למים, והתחלתם לשחות ונגעתם במים, אתם בחיים לא תעמדו על הפודיום. בחיים. הפודקאסט הזה, בחיים לא יהיה הפודקאסט שאני חולמת ומאמינה שהוא יהיה, כל עוד אני לא אפתח מצלמה ויעשה את זה. אז כן, אני אעמוד פה ואני אפקה, ואני ארגיש לא נוח, ואני אתחבט עם עצמי, ואני אתעקע, ואני אתבייש, ואני פתאום אגיד משהו שאני אגיד שיט, למה אמרתי את זה? ואני ארגיש הכי לא בנוח בעולם, ואני אתמודד. אבל בפעם הבאה שאני אפתח מצלמה, יהיה לי קצת יותר קל. ובפעם השלישית אולי יהיה לי קצת יותר קשה, כי הפרק הקודם היה פחות קל, אז אני אאבד את הביטחון, אבל אני אעבור את זה שוב. ואז שוב, ושוב, ושוב, עד שהגוף שלי ילמד לשחות וירגיש בנוח. אמרתי על הבנות בחול, שאני נורא מקנה שיושבות כאילו, ואתם יודעות מה, אני אתן דוגמה מהארץ, רותם סלע. אני כל הזמן מסתכלת עליה, ואני חושבת שהחלום שלי זה לראיין את רותם סלע. אני חושבת שאני עדיין לא מוכנה, אני צריכה עוד איזה יום-יומיים רגע להשתפשף, כי אני מפחדת שאני מתכווץ כזה לידה. אבל הדבר המדהים ברותם סלע, זה שהיא יושבת והיא. ואני חושבת שזה הדבר שכאילו, להרבה אנשים כזה, הם גם רוצים. היא פשוט יושבת, היא לא מלכה, היא לא טלפרומטר, היא הדור החדש, היא פשוט מביאה את עצמה, היא פשוט מביאה את רותם. ואני חושבת שזה הדבר שאנחנו, כולנו צריכים לשאוף עליו, פשוט להיות אנחנו, להביא את עצמנו לכל מקום שאנחנו נמצאים בו. ואני אגיע לשם, ויום אחד, עוד איזה 5 שנים, אנשים יגידו שזה בא לה בקלות, לי, כשאני אהיה שם, במקום הזה, איזשהו מקום, אבל כרגע אני כאן, ואני רוצה ליהנות מהדרך, ואני אמרתי לעצמי שהיום אני באה ליהנות, ועוד 5 שנים, למזלנו, בשונה מאחד הכזה ויז'נים שלי, זה ואחד הדברים שהכי כזה חסרים לי, זה שאופרה ווינפרי, אני כאילו רוצה להבין מה הדרך שלה, כי היא עברה את מה שאני עוברת כרגע, אבל אופרה ווינפרי יש ספר, לכו תקראו עכשיו מה היה פעם, זה לא אותו דבר כמו לעבור את הדרך, וכאן אני מזמינה אתכם לעבור את הדרך איתי, ממש מפרק לפרק, אני אשתף אתכם בכל מה שעובר עליי, כל מה שקורה, כל התובנות שלי. חשבתי לקרוא לפרק, כאילו, לתוכנית הזאת, כי יש לנו 2 פודקאסטים, יש לנו פודקאסטים שאני מערכת, ויש את הפודקאסט שלי לבד, תובנטה, כי אני חושבת שאני ידועה בתובנטות שלי, ויש לי תובנטה בערך כל חצי שעה, יש צחוקים ביני לבין אח שלי, שכזה, כל פעם שהוא מתקשר לעשה, נו, השתנית כבר. אני כל הזמן משתנה, אני כל הזמן מתפתחת, אני כל הזמן מתעצבת, והקטע שלי זה פשוט לפתוח, אני בעם שפשוט מסקרן אותו הכל, מסקרן אותי תזונה, מסקרן אותי טכנולוגיה, מסקרן אותי AI, מסקרן אותי אנטי-אייג'ינג, מסקרן אותי פודקאסטים, מסקרן אותי הכל, פשוט הכל מסקרן אותי, כאילו, תגידו לי עכשיו ארכיאולוגיה, תנו לי עכשיו מישהו, אבל נגיש, שאפשר להקשיב לו, בסדר? אני חייבת שזה, כי אני בעיות קשב וריכוז, תגידו ארכיאולוגיה, מעניין אותי. הייתי לפני כמה זמן בהרצאה של דורון מדלי, והוא דיבר על אורוויזיון. עכשיו, אורוויזיון זה דבר שהכי לא מעניין אותי בעולם. אבל הוא היה כזה מעניין, שפתאום אמרתי, אחרי ההרצאה שלו, מעניין אותי אורוויזיון. אני חושבת שהרבה אנשים באים ואומרים, אני כוסברה, לא כולם אוהבים אותי. וואו, היה לי פתאום תזכורת פלשבק למעיין.
מעיין אדם. אז אני כוסברה, אז אני לא מאמינה שיש אנשים שלא אוהבים אותנו, אני חושבת שיש אנשים שלא מבינים אותנו, זאת אומרת, אם אתה לא אוהב כדורגל, זה כי אתה לא מבין, אבל אם מישהו יישב, יסביר לך מי נגד מי, מה עבר, מה ההיסטוריה, מי השחקנים, מי הזה, אתה תרגיש חלק, יעניין אותך כדורגל. עכשיו, אתה לא יכול לעשות הכל ולהתעניין בהכל, בגלל זה אתה מאבד עניין, אבל אני פעם הייתי אוהדת מכבי חיפה. חברים חברות, היה לי אקס, שהוא אוהד מכבי חיפה, אני הייתי נוסעת איתו עם כל החברים לחיפה, הייתי גם לובשת ירוק, אני זוכרת, היה לו חולצה של הכוס ירוקה, הייתי לובשת חולצה של הכוס ירוקה, מכנס ירוק, כאילו רק היה לי חסר 2 פסים, ואני כאילו, יאללה, תוודך, כזה, אני אהבתי כדורגל, עכשיו, בגלל שאני לא יכולה להשקיע בהכל, אז איבדתי עניין, אבל, כאילו, אני לא חושבת שיש דבר כזה, אני לא אוהב, זה פשוט, אני לא מבין, כי גם בן אדם שהוא בלתי נסבל, בוא נקרא לו כוסברה, אוקיי, שהוא בלתי נסבל, אני שונאת כוסברה, אני לא, זה כן, לא מבינה אותו, הוא לא נמצא במתכון הנכון, אין לי עדיין, לא פתחתי עדיין את התודעה שלי, הוא בן אדם שאני לא יודעת מאיפה הוא בא, זאת אומרת, הרי הרבה, אוקיי, בוא נקרא לכוסברה, בן אדם שמעצבן אותי, או בן אדם שהוא כזה, לא יודעת איך תגדירו אותו, טיפש, מעצבן, רע, whatever, יש לו איזשהו סיפור, עכשיו, אם הוא יישב בפתיחות, וישתף על עצמו, מאיפה הוא בא, איזה ילדות הוא עבר, מה קרה לו בחיים, אז אולי אתם לא תכניסו אותו לכל סלט, אבל אתם לא תשנאו אותו, אתם לא תוכלו לשנוא אותו, כי אתם תבינו מאיפה הוא בא. אתם תבינו שאמא שלו עשתה לו ככה, אבא שלו עשה לו ככה, דוד שלו עשה לו ככה, ואני רוצה רגע לשים פה דגש. זה לא הופך את זה לבסדר, מה שהוא עושה, אבל זה הופך את זה לזה שאנחנו לא שונאים אותו. וכשאנחנו לא שונאים את הכוסברה, זה עושה לנו טוב. עזבו אותו, הוא לא רלוונטי לנו, כי שנאה זה לא משהו שהוא טוב, וכשאנחנו הולכים בעולם בחמלה והבנה, ושופטים אנשים לכף זכות, אז לנו יותר כיף ולנו יותר טוב. אז אין לי מושג בכלל איך הגעתי לנושא הזה, אבל כאילו, פשוט זרמנו. אז בקיצור, אין לי מושג מה הולך להיות בפודקאסט הזה, אולי אנחנו נקרא לו תובנת המספר 1, אבל אני חושבת שהדבר הראשון זה באמת להראות לכם מה זה אומץ. אומץ זה להתיישב פה, ופשוט לדבר, למרות שזה סופר, כאילו אני כזה, תוך כדי שאני מדברת, אני כזה נטע מה הדבר הבא, הולך להיגמר מה להגיד, הולך להיגמר מה להגיד, הולך להיגמר מה להגיד, וכאן אני הולכת לתת לכם את טיפ מספר 1, ואני נתתי אותו באינסטגרם שלי לפני 5 שנים, וזה טיפ משנה חיים. כל פעם שאתם לא יודעים מה לעשות, ואנחנו הולכים לעולם שאנחנו, כולנו הולכים להיות out there, אוקיי? ה-AI הולך לקחת לכולנו את העבודות, אנחנו הולכים להתפתח בצורה אקספוננציאלית, אני בעיניי, אנחנו הולכים להיות חייזרים, אנחנו הולכים לזמן דברים, אנחנו הולכים להיות סופר רוחניקים, העוצמה האנשית, או יותר נכון, האנרגיה האנשית הולכת להשתלט על העולם, כאילו הולך להיות שינוי מאוד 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 משמעותי בעולם, ואנחנו צריכים להיות out there, אנחנו צריכים לדעת לדבר את עצמנו, אנחנו צריכים לדעת, כאילו, אתם יודעים, פעם, כמה היו בלוגריות? 5, היום כל אחת היא בלוגרית, ואנשים, באמת אחת השאלות המרכזיות זה, איך אני פותחת מצלמה ומדברת, מה אני אומרת, אני מתביישת, אני פה, אני שם, אז באמת טיפ מספר 1, וזה לא נכון רק לגבי מי שרוצה לייצר תוכן ברשת, זה נכון לגבי כל דבר בחיים. כשאתם לא יודעים מה לעשות, כשאתם לא יודעים מה להגיד, כשאתם לא יודעים איך להגיד, כשאתם מתביישים, נבוכים, מתים מפחד מזי, לא משנה מה אתם מרגישים, אבל אתם רוצים לעשות משהו ומפחדים, פשוט תיקחו את הפיל שבחדר ותדברו עליו בדיוק כמו שהוא. זה הטיפ הכי מטורף שאני יכולה לתת לכם, וזה בדיוק מה שאני עושה עכשיו. פשוט לקחתי את הפחד שלי, כאילו יש לי 4 מצלמות, אוקיי? וכי אני פאקינג אמורה להחזיק פודקאסט לבד, פשוט לקחתי את הפחד שלי ושמתי אותו כאן. אז מה יצא? גם שחררתי את הפחד, גם עכשיו, אם אני עכשיו נבוכה, או אם פתאום אני אתקע, או אם זה, אמרתי את זה מראש, אז אני מרגישה עם זה בנוח, וגם כאילו נהיה לי הרבה יותר קל, כי שחררתי את זה, אני לא מחזיקה את זה פה ומנסה להראות לכם שאני קול, אני בסדר, הנה, אני בטוב. לא, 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 לקחתי את הפיל שלי בחדר, ושמתי אותו כאן, וזהו, עכשיו כאילו מה? עכשיו אני רוצה לספר לכם את הסיפור, מאיפה אני הגעתי לתובנה הזאת, וכמה זה היה מטורף. הייתי פעם בחוג משחק אצל רוברטו, ובאחד השיעורים האחרונים היינו צריכים לעשות סצנות, ואז המורה אמר, קרא לי לעשות סצנה, עכשיו תקשיבו, אני לא הרמתי את היד, אפילו לא התנדבתי, כי למה? הגעתי לקורס משחק, כשבדרך, או באותו, לא זוכרת, היה לי איזשהו חור קטן במכנס, ואני בן אדם שיש לו קצת קטם, קצת קשקוש, קצת, לא הולך לכביסה. אני אוהבת שהבגדים שלי נראים טוב, לא על כל דבר הולך לכביסה. היה לי חור ממש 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 קטן בטוסיק, ממש, כאילו אף אחד לא יכול לראות אותו, וגם הייתי עם חולצה ארוכה, אז זה לא עניין אותי, וכאילו אמרתי, יאללה, בקטנה, ויצאתי ככה מהבית, עם חור בטוסיק, אוקיי? אבל חור שאף אחד לא היה רואה, כאילו באמת, רק אני רואה, דמיינו חור ממש קטן.
ואז, במהלך היום, לא יודעת מה קרה, זה פשוט היה בד, כמו בד גרביון, שהוא כאילו ברגע שנהיה חור, אז נהיה חור ממש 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 ארוך, כאילו סוג של רכבת, וזהו, כאילו פשוט ממש ברמה, שראו לי חצי לחי של הטוסיק, אוקיי? כזה, וראו שזה לא אמור להיות שם מכנס. עכשיו, המורה בא ואומר, טוב, ולסצנה הבאה הוא קורא לנטה, ואין לי מושג איך קראו לשחקן השני, ואני כאילו, אני לא מאמינה שהוא עושה לי את זה. הדבר האחרון שרציתי לעשות היום זה לעמוד על הבמה מול כל הכיתה ולהעביר סצנה, כי ברגע שאתם בקורס משחק, אחד הדברים הכי חשובים זה להרגיש בנוח. כאילו אתם לא יכולים לשחק אם אתם לא מרגישים בנוח, כי אתם צריכים להתרכז בסצנה ולא בחור שלכם בתחת. עכשיו, אתם מכירים את זה שאתם נכנסים שהיינו קטנים יותר אולי, אבל שאתם הולכים ואז אנשים צוחקים ואתם כזה, זה עליי, זה עליי, זה עליי, זה עליי. אז אני רציתי, רגע, נראה לי שיש רעש, ואז אני כזה יוצאת מריכוז. בקיצור, אז איך שאני עולה על הבמה, אני אומרת, אוקיי, מה אני עושה, מה אני עושה, מה אני עושה, אני חייבת כאילו להיות טובה בסצנה הזאת, זה היה כזה סוג של בחינה, ואז אני פשוט נעמדת על הבמה, אני מסתכלת על כולם, אני אומרת להם, תקשיבו, long story short, יש לי חור בטוסיק, הסתובבתי, הראיתי להם את החור, אמרתי להם, אוקיי, עכשיו שכולכם יודעים את זה, אני יודעת את זה, אתם יודעים את זה, אפשר לעשות את הסצנה. ועשיתי את הסצנה, והיא הייתה סצנה פשוט אחת הטובות שהייתה לי בחיים. עכשיו, מיד לאחר מכן, המורה בא ואמר, הוא אמר, למה עשיתי את זה? ואז אמרתי להם, שברגע שסיפרתי על החור שלי בתחת, אוקיי? זה נשמע ממש רע, החור שלי בתחת. פיפי, זה צריך להיות בסינק. ברגע שסיפרתי להם על החור שלי במכנס, בטוסיק, משהו זה יצר מצב שעכשיו, אתם יודעים שיש לי, אני יודעת שיש לי חור בטוסיק, עכשיו גם אתם יודעים את זה שיש לי חור, ועכשיו אין על מה לדבר, זאת אומרת, לא יהיה מצב שאני אעשה את הסצנה, ואנשים כזה, ראיתי שיש חור בתחת, יש חור בתחת, אני שמתי את הפיל בחדר, אתם יודעים, אני יודעת, אין, none issue, זהו, נגמר, זה לא מעניין. אז פשוט לקחתי את החור, השתמשתי בו, ואז הוא בעצם התמלא, הוא נעלם, כבר אין חור, וואו, אני לא מבינה, כי יצא לנו מזה איזה תובנטה. וזה בעצם מה שאני עושה כל החיים, היה לי פעם אחת קטע באינסטגרם, תכף מלא דוגמאות, היה לי פעם אחת קטע באינסטגרם, שזה מישהו שעניין אותי התחיל לעקוב אחריי. עכשיו, כשמישהו מעניין אותי מתחיל לעקוב אחריי, היום כבר פחות, נראה לי, כי אני הרבה יותר שלמה עם עצמי, אבל פעם, אם מישהו מעניין היה מתחיל לעקוב אחריי, אז זה היה כאילו, היה בעיה, לא הצלחתי לדבר. זהו, אני כאילו באותו רגע נגמר, העמוד שלי סגור לאלתר, לרגל שיפוצים, עד שאני אחזור לתחייה, ובאיזשהו שלב אמרתי לעצמי, די, נטע, את לא יכולה כאילו להמשיך ככה, את לא יכולה שכל פעם שכאילו זה, עכשיו את לא נעים לך לעלות סטורי. אז אמרתי, נטע, מה היית אומרת לעצמך? ואז אמרתי, תשתמשי בפיל שלה בחדר. ופשוט העליתי סטורי ואמרתי, היי חברים, טוב, אני פשוט אשתף אתכם, אם אני נראית קצת מוזרה ואני קצת מתביישת וקצת השתנה לי הכל, כי נכון כשכזה אתם מתביישות, אז פתאום, יהיה לכם קצת קודם חמוד כזה. אז אמרתי, תקשיבו, אם אני קצת השתניתי ואם אני זה, פשוט תדעו, מישהו התחיל לעקוב אחריי וסופר מביך אותי. זהו, שמתי בפיל שבחדר, ועכשיו אני יכולה להיות נבוכה, אני יכולה להתבייש, אני יכולה להיראות מוזר, וזה none issue. אני יודעת את זה, אתם יודעים את זה, שמו את הפיל שבחדר, אין בעיה. אני יודעת שאני מתביישת, אני יודעת שאני לא יודעת מה להגיד לכם, אני יודעת שכאילו הפרק הזה מלחיץ אותי פיצוצים, אבל אמרתי את זה, וזהו, זה none issue. אין פה עכשיו, וואי, שראיתם את הפרק הראשון של נטע, וואי, הייתה מה זה מוזרה, יואי, מה זה, זה לא יקרה, כי אני אומרת לכם שאני מתביישת. אתם מבינים את האסטרטגיה? אתם קראתם, אני חושבת שזה על גבול הגאונות. יש שבאתי ערך בפרק הראשון. בקיצור, אז זה באמת האומץ, זה מה שמביא לי את האומץ לעשות דברים, זה אחד מהם, זה אחד הכלים, אבל זה באמת לשים את הפיל שבחדר, בעולם שכולנו צריכים לדבר, ובעולם ואגב, אתם יודעים מה, אני רוצה לקחת את זה רגע שנייה, לא רק לסושיאל מדיה, גם למערכות יחסים, נגיד, הרבה פעמים אנשים מתייעצים איתי, רגע, ואיך אני אגיד לו את זה, או נגיד, לבן זוג, לחברה, או אפילו לבוס. אני רוצה לבוא לבוס ולהגיד לו משהו, ואני לא יודעת איך להגיד לו את זה. תשתמשו בפיל שבחדר, מה זה אומר? זה אומר ממש תגידו, ללא מסננת, מה שעובר לכם מהראש. כאילו ממש אל תסננו את הדבר הזה, ממש תיקחו את זה מהראש ותוציאו את זה החוצה. עכשיו, מה זה אומר להוציא את זה החוצה? עכשיו, זה לא אומר שתמיד זה יצא טוב, וזה לא אומר שתמיד זה יהיה נכון להגיד את זה ככה, אבל זה ישחרר אתכם. מה זה אומר? לצורך העניין, אתם רוצים לבקש העלאת שכר מהבוס, ואתם לא יודעים איך להגיד את זה, אוקיי? אז אתם יכולים פשוט להתחיל תקשיב, אני לא יודע איך להגיד את זה, ממש ככה, כבר חצי מהבעיה פתרתם, כי אתם אומרים לו שאתם לא יודעים איך להגיד את זה, אתם לא משחקים אותו שאתם יודעים איך להגיד את זה, ואז כזה, טוב, אני רוצה לעלות שכר בגלל אחד, כי אתם לא יודעים איך להגיד את זה, אז אתם יכולים להגיד,
אני לא יודע איך להגיד את זה, אני כבר הרבה זמן מרגיש לא בנוח, ופשוט להגיד מה שעל ליבכם, לצורך העניין, אני מרגיש כבר הרבה זמן לא בנוח, אבל אני מרגיש שכאילו, אני צריך לקבל יותר בשכר, אני פה כבר כמה שנים, אני לא יודע איך להגיד את זה, וזה, כאילו, פשוט תגידו את מה שעל ליבכם. אם את מדברת עם חברה, ואת מרגישה שלצורך העניין, את מפחדת שהיא לא תבין אותך, ובגלל זה את נמנעת מלדבר איתה, כי את מפחדת שאולי היא תגיד משהו, ואז את תיסגרי. אז תגידי לה, תקשיבי, אני כאילו, אני לא יודעת איך להגיד לך את הדברים, ואני מפחדת להיסגר, ואני מרגישה שכל פעם שאנחנו מדברות, אני לא ממש יודעת לבטא את עצמי, או ממש להגיד את מה שעובר לכם בראש, כי ברגע שאת אומרת, אני לא יודעת מה להגיד, או אני מרגישה ממש לא בנוח, אני ממש מתביישת להגיד לך את זה, אתם משתמשים במילים של מה שקורה לכם באמת, אז אתם שמים את הפיל שבחדר. ומה שצריך לקרות מכאן, תשחררו שליטה. אתם לא יכולים לשלוט גם ככה בשום דבר. אני אדבר עכשיו, אני אקפוץ לנושא של רווקות, כי זה נושא שנורא נורא מעסיק אותי, כי אני רווקה, ואיכשהו בעל כורחי, אני חושבת שהפכתי להיות קצת גורו של רווקות, כי אני מקבלת פשוט כל יום הודעות על רווקות, שכאילו על בנות ששואלות אותי שאלות בנושא, תבינו, אנחנו מדברים כבר איזה חצי שעה, ועוד לא פתחתי את השאלות תשובות. אבל איזשהו משפט ששמעתי לפני כמה זמן, ממישהי בשם איילת סמואל, פודקאסט של מתן חכים עם איילת סמואל, אתם חייבים לשמוע פודקאסט מעולה, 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 נטע ממליצה, סימן קריאה, סימן קריאה, סימן קריאה, שמעתי אותו לפני שנתיים, אבל עצם זה שאני עדיין זוכרת את זה, זה כזה, ושוב, אתם לא צריכים לקחת הכל, אבל תשמעו, וזה פותח עוד קצת את הראש, והדבר היפה שהיא אמרה שם, זה שבסוף האהבה וזוגיות, ואני לוקחת את זה לא רק לאהבה זוגית, גם לאהבה חברית, בסוף זה המרחב, זה האופציה, אנחנו רוצים באהבה, ואנחנו רוצים בזוגיות, את המרחב לטעות. זאת אומרת, לא ייתכן שאני עכשיו יכיר מישהו, ואני אפחד להגיד משהו, כי שמה יכול להיות שהוא לא ירצה אותי בגלל מה שאמרתי, ישפוט אותי, לא יבין אותי, יראה אותי לא כמו שצריך. בדיוק כמו שאת מתוקה שלי, הרבה פעמים יש מישהו שאת רוצה, והוא אומר דברים סופר יצוריים, ואת עדיין רוצה אותו, ואת פשוט מנפנפת את זה, לא משנה מה, כי את רוצה אותו. בדיוק אותו הדבר, ברגע שמישהו רוצה אותך, זה לא משנה מה תגידי. וכן, גם אם תגידי משהו שהוא לא בסדר, והוא ישים לב לזה, הוא ייתן לך, הוא יהיה בחמלה, בהבנה, ברצון, וייתן לך את המרחב לטעות. זה בסדר, אנחנו בני אדם. אני בזוגיות שלי, אני רוצה להיות אני. ואני, כמו שנטע נותנת לעצמה את האופציה לנסות ולטעות, ואולי הפרק הזה לא יהיה מספיק טוב, אז אני רוצה את זה גם בזוגיות שלי. אני לא מתכוונת ללכת על קוצים, אני לא מתכוונת לפחד לדבר, אני לא מתכוונת להשתיק את עצמי, אני רוצה שנלמד ביחד, אני רוצה ללמוד מהטעויות שלי, אני רוצה לדבר ואז להבין שטעיתי, אני רוצה לדבר ושיהיה לו את האופציה לפתוח את הראש, אני רוצה פשוט לדבר בלי ללכת על ביצים שזה יישמע נכון וטוב או חכם, אני רוצה פשוט להיות אני, ובאהבה, בזוגיות, מערכות יחסים, אנחנו צריכים את המרחב לטעות, וכשאנחנו מפחדים לדבר, בגלל שיכול להיות שזה יהרוס לנו, שמישהו ירצה אותנו, או משהו כזה, אז אחד אנחנו צריכים לעשות עם עצמנו עבודה, ושתיים אנחנו חייבים להזכיר עצמנו, שמי שצריך להיות בחיים שלנו יהיה, אבל לא כקלישה, כבאמת כזה, כי, אני אספר לכם איזשהו סיפור, כי סיפורים זה הכי מעניין, אבל, אוקיי, אני אספר לכם משהו ממש כזה פתוח. אז, לפני בערך כמה שבועות, מישהו שלח לי הודעה באינסטגרם, אני כמעט ולא מקבלת הודעות באינסטגרם, מגברים כמעט ולא מתחילים איתי, רגע שנייה, אני אקח שלוק, אולי רק בחורים בני 23, עכשיו אני לא פוסלת בחורים בני 23, אבל כאילו, לרוב זה לא יקרה, שנייה, אני לוקחת שלוק מהביפרש, איזה טעים זה מלא. וזה לא ממומן, אבל זה כזה טעים. קשה לדבר לבד, אני מדברת פאקינג לבד פה, כן? זה מבינים שאני לבד, יש פה מלא מצלמות, כאילו, מי שלא רואה את זה ביוטיוב, כאילו, שוק. רגע, גם זה לפני הג'וס, זה כאילו הפסקת פרסומות. אוקיי, אז לפני איזה כמה שבועות קיבלתי הודעה ממישהו באינסטגרם, היי, מה קורה? אני מסתכלת את זה בתמונה, והוא נראה לי בתמונה, סבבה. לא, הטעם שלי, לא אהבתי עליו, אוי, כאילו, אוי, שיט. אם הוא ישמע את זה. טוב, בסדר, כן, בתמונה הוא לא היה נראה עכשיו איזה, הוא לא היה ברד פיט, הוא גם לא היה קוף, אבל כאילו, קיצר, הבנתם. וכזה אני מדברת איתו עכשיו, זה לא שאני נזהרת לדבר באינסטגרם, אבל כן, לפעמים אני קצת כזה, אתם יודעים, אני לא יודעת מי, מה, מו, כאילו, קצת מלחיץ, לפעמים. קצת שולח לי הודעה באינסטגרם, מפה שאנחנו מתחילים לדבר, והוא מתחיל איתי, עכשיו, הוא לא גר בארץ, והוא אומר לי, אני לא בא לארץ, זה אני רוצה כאילו, אני אשמח לצאת איתך לדייט. עכשיו, תקשיבו, אנחנו דיברנו שתי הודעות, באמת, היי, מה קורה, זהו. שם זה נגמר. ואז, שאלתי אותו איך הוא הגיע אליי. אמרתי לו, אני חושבת שלפני שאנחנו יוצאים לדייט, אני חושבת שאנחנו צריכים קצת לדבר, כאילו, לא נשאר יצא איתך לדייט. עכשיו, רגע, hold it,
כל הביקורת, אין חוקיות, וכל מה שאני אגיד לכם, מעתה ועד עולם, זה פרק 1 ועד פרק 3000, אין חוקיות, אוקיי? כל דבר אני יכולה לפתוח סוגריים, סבבה? אז לא לקחת דברים כטבור, פתוח. לפעמים אני יכולה לצאת עם מישהו, גם שלא החלפתי איתו היי, אוקיי? ידיד שמי, תקשיב, אני מכיר מישהו, הוא אומר לי, בוא נפגש בזה, ואני נפגש איתו. זה גם יכול לקרות, כל תלוי במצב רוח שלי, בזמן שלי, באנרגיה שלי, בזה, אני עושה את מה שעושה לי טוב. אין לי חוקיות, אני לא עושה שום דבר במאמץ, אני לא יוצאת לדייטינג כדי מכוח האנרציה, ואני לא יוצאת לדייטינג כי צריך לצאת, ואני לא יוצאת לפתוח את הראש שלי. לפעמים בא לי לצאת, גם כשאני לא מכירה בן אדם, ולפעמים לא בא לי לצאת כמה חודשים, כי לא בא לי. אני פשוט קשובה לעצמי. בקיצור, אז הייתי קשובה לעצמי, ואמרתי לו, תשמע, אני רוצה שנדבר רגע, לפני שאנחנו יוצאים, כאילו, הכרנו באינסטגרם, אפילו לא דיברנו בטלפון, זה לא דרך חברים משותפים, אני לא יודעת מי הוא. ואז שאלתי אותו, איך הגעת אליי? ואז הוא אמר לי שהוא ראה, כאילו, ראה אותי באקספלור או משהו כזה, ואני נראית, כאילו, אני מוצא חן בעיניו, ברמה, כאילו, החיצונית, ופשוט שלח לי הודעה. ואני כזה, אוקיי, וזה תשובה, כאילו, שטחית, אבל בסדר, לפעמים גברים הם קצת כאלה, הם לא מבינים את העומקים שלנו, אוקיי? כי אני כזה ציפיתי, כאילו, תגיד משהו קצת יותר, יותר עם משמעות, אבל לא היה שם. ואז המשכנו לדבר, ואז כזה, לא זוכרת מה, אמרתי לו, תשאל שאלות, כזה, כאילו, תשאל שאלות, לא יודעת, כאילו, תניע את השיחה. ואז, לא זוכרת מה, הגענו לאיזושהי סיטואציה, ואז שאלתי אותו שוב. שאלתי אותו, כאילו, הרגשתי שכל השאלות הן נורא נורא surface כזה. עכשיו, בסוף, כדי להכיר בן אדם, מעבר למה קורה, מה אתה עושה, מה זה, צריך משהו שכאילו קצת להביא, כאילו כדי להבין את הבן אדם, צריך לשאול שאלות שהן קצת יותר עמוקות, אבל הן לא חייבות להיות תשובה עמוקה או פילוסופית, אלא להבין בכלל מה בעם רואה. כאילו, מה בעם רואה. לצורך העניין, עכשיו, דרך להבין מה בעם רואה, נגיד קראתי ספר, אוקיי? אני יכולה לשאול בן אדם אחר, מה ראית, נגיד, למה הייתי רואה האח הגדול כל החיים שלי? כי האח הגדול היה גורם לי ממש לעשות סדר, באיך אנשים רואים את החיים, כאילו אני הייתי רואה בצורה מסוימת, ואז כשהייתי שומעת, נגיד סתם, נגיד טליה עובדיה, אני כאילו מהרגע הראשון, אני שרופה עליה, כי היא מאוד הזכירה לי אותי, גם זה כאילו חמודה עם בנים, ואז כזה כל הבנים חושבים שהיא רוצה אותם, כל החיים גברים חשבו שאני רוצה אותם, למרות שלא רציתי אותם, כאילו כזה, כי הייתי מאוד מאוד נחמדה, וזה גם מהמקום שלי כזה to be lovable וזה, נורא התחברתי אליה, אנשים בהתחלה לא התחברו אליה, היא באה לאנשים ברע, וכאילו ממש זיהיתי כל אחד, זה ממש עזר לי להבין כל אחד לפי מה הוא חושב על השחקן, איפה הוא נמצא, כי זה הרי בסוף מראות, אז אפשר לשאול כאילו אנשים, מה אתם חושבים על בן אדם נגיד בטלוויזיה, או על סיטואציה, או על ספר, נגיד אני קראתי ספר, אני יכולה לשאול מישהו, מה לקחת מהספר, אז 200 אנשים יכולים לקרוא את אותו ספר, כל אחד ייקח משהו אחר, אז בסוף את רוצה לראות שזה בן אדם שהוא באיזשהו state of mind, קרוב לשלך, או דומה לשלך, או איזושהי השקפה כמו שלך, ושיש לך משהו יותר מעניין מזה, כי אני לא יצא עכשיו לדייט עם מישהו שלא לי מעניין, ואני מנסה למזער סיכונים לא למזער סיכונים, זה לא ממש המילה, אבל כאילו, בייסתי מישהו שיהיה לי כיף לצאת איתו. אז אם אתה לא בארץ, אז בוא נדבר. בקיצור, אז איכשהו תוך כדי השיחה, שאלתי אותו שוב, איך הגעת, כאילו, מה הגעת עליו? ואז הוא כזה מין זרק כזה, כבר אמרתי לך, כי ראיתי תמונה בפיד, ואמרתי לו, רגע, שנייה, נראה לי שלא הבנת, ואז בנות, אני לא יודעת אם יש פה גם בנים, אבל אני מדבר על בנות. ואז בנות נתתי באמת את ההודעה הכי יצורה, הכי יצורה שכתבתי בחיים שלי, באמת, כאילו, אם מישהו היה כותב לי הודעה כזאת לפני 3 שנים, אני פשוט הייתי אומרת לו, הייתי מחליפה איתו עוד 2 הודעות, והייתי אומרת לו, נראה לי שפחות מתאים, כזה, כאילו, כתבתי לו הודעה תחתית של מורה של שלח, סבבה? מין כזה, תראה, אני אנסה להסביר לך, כזה, שהקטע שלה היה, פשוט, זוכרים את הפיץ שבחדר, פשוט תרגמתי את מה שעובר לי במוח, כדי לעזור לו, שאני לא אפסול אותו. אוקיי, עכשיו, מי אני שאני לא אפסול אותו? לא, פשוט, אני מכירה את עצמי, אני מחפשת על מה לפסול, כולנו מחפשים על מה לפסול, ואני רוצה רגע להבין, לפני שאני מחליטה שהוא כזה. אז אני מנסה רגע להבין, איזה עוד עומק, מה עוד יש בו. אז שאלתי אותו בשאלה הארוכה הזאת, בעצם הסברתי לו את השאלה שהוא לא הבין. אחלה, הבנתי שמראה חיצוני, אבל הוא מעל גיל, כדי לא לתת פרטים מחמינים, הוא מעל גיל 35, אוקיי? אמרתי לו, הוא יצא מזוגיות מאוד מאוד ארוכה, הוא היה כל החיים במערכות יחסים, אמרתי לו, בסופו של דבר, כאילו, אנחנו נמצאים בעולם שיש מלא שפע והיצע, יש מלא בחורות יפות, ובסופו של דבר, אני בשונה מהמון, האינסטגרם שלי פתוח, ויש המון מידע עליי, זאת אומרת,
כשאתה נכנס לאינסטגרם שלי, אתה לא צריך לעשות עליי עבודת מחקר ולחקור אותי, אבל אתה כן יכול בפוסט אחד להבין את הנימה. אני, לעומתך, העמוד שלך סגור, אני לא יודעת מי אתה, אין לי מושג מי אתה, אז אני מנסה להבין מי אתה. עכשיו, דרך זה שאני אבין מה, כאילו, ניסיתי להבין, הרי אם אני הייתי הוא, בסדר? והייתי רואה מישהי עם 108,000 עוקבים, אני לא חושבת שהייתי שולחת לו הודעה, לפני שהייתי מסתכלת על פוסט אחד. עכשיו, 1000 אלפי הבדלות, כשמנסים להכיר לי מישהו, אוקיי? אני לא נכנסת אפילו לא לאינסטגרם שלו, ולא לפייסבוק שלו. כשחברים מנסים להכיר לי מישהו, כי אני רוצה להכיר אותו. אני לא רוצה לראות אותו דרך האינסטגרם. אבל אם אני רואה מישהו דרך האינסטגרם, ויש לי את זה פה, אני רוצה, ואין לי שום מידע עליו, אף אחד לא המליץ לי עליו, אני לא יודעת מי הוא, סבבה שהיא יפה. אז מה? אבל כאילו, מה יש בה? עכשיו, מבחינתי, באדם שהוא כאילו נמצא במקום שהוא יודע מה הוא רוצה, הוא לא מבזבז את הזמן על כל בחורה יפה. אז כאילו, מה ראית? האם היה, כי נתקלת במשהו, אז האם היה משהו שהצחיק אותך, האם ראית שיש פה עומק, האם ראית, כאילו, מה הדבר מתוך, יש בי הרבה דברים יפים, אבל מה הדבר שאתה ראית? כאילו עניין אותי לדעת מהעיניים שלו, מה הוא ראה? כמו לשאול על ספר משותף. אז קיצור, קודם שכתבתי לו את זה בעודה, כאילו, כתבתי את זה בחפירה ארכיאולוגית, אני לא יכולה לתאר לכם בכלל. ואז כאילו מה שסברתי או מה אני רוצה שהוא יגיד לי. אני פשוט כאילו, עכשיו זה נשמע קצת שכאילו אני רוצה חיזוק או מה הוא ראה בי או מה כל כך טוב בי. לא, אני פשוט ניסיתי להבין מה הוא רואה כדי להבין מי הבן אדם שעומד מולי. כי להגיד לי שאני יפה זה אחלה, אבל זה הדבר הכי שטוח שאפשר להגיד. ואז אחרי שכתבתי אותה הודעה ארוכה, אני מסתכלת על ההודעה, ואז שלחתי הודעה, כתבתי לו, איזה חמודה אני, פשוט הסתכלתי ואמרתי, נטע, נטע, יש לך את המרחב לטעות. והסיבה שאמרתי שלפני 3 שנים, 2 אני הייתי פוסלת בן אדם על הודעה כזאת, זה כי אני הייתי בן אדם ביקורתי כלפי עצמי. היום, אחרי שעשיתי עבודה, אני לא ביקורתית כלפי עצמי. ובעם שהוא ביקורתי כלפי אנשים אחרים, או בעם שהוא ביקורתי כלפי עצמו. אני היום לא ביקורתית כלפי עצמי, אז אני לא ביקורתית כלפי אחרים. זאת אומרת, אם הוא היה שולח לי הודעה כזאת, שהיא סופר יצורית בעיניי, לא ישר הייתי פוסלת אותו, הייתי רגע נושמת, ואומרת, רגע, אולי שנייה, כי זה בסופו של דבר הודעות, וזה אינסטגרם, וזה בסדר, כאילו מנסים להכיר אחד השני, עכשיו אני נמצאת בחלל של מיליון אנשים שמנסים להכיר לי, ואני חייבת איכשהו לסנן, אני לא יכולה לצאת עם כל בעיה שרוצים להכיר לי, אז אני מנסה לראות שיש מישהו מולי שהוא לא הזיה, לא יודעת מי זה, הוא חסום באינסטגרם, אני כולה רואה תמונה, הוא חסום, אני לא יודעת עליו כלום, אני רוצה לדעת שהוא לא הזיה, אז כאילו ניסיתי לתרגם לו את זה, אז כתבתי לו, יו, איזה חמודה אני, ואז הוא כתב לי את ההודעה שאני חושבת שהרבה בנות היו נלחצות, והוא כתב לי, אני חושבת קצת overthinking, משהו כזה, ואז הוא אמר לי, אבל את חמודה, וגם הקלטתי לו. אז הוא כתב לי כזה, יש לך כל יפה, אבל ההודעה הראשונה, אני בטוחה שהרבה התחברו, שזה ה-overthinking, ולא היה לי את זה, ואני כל כך מאושרת שיצאתי מזה, כי אני לא מפחדת לטעות. אין לי את הפחד לטעות. וזה לא קלישאתי של הכל מדויק, זה בסדר שאני ארגיש לא בנוח, וזה בסדר שאני יודעת עם שאני לא מכירה, וזה בסדר שיצא לי עקום, אבל אני רוצה את המרחב, ובן אדם שלא נבהל מזה, הכל בסדר. לפעמים, גם הרבה פעמים גברים מתנהגים אותי בצורה מסוימת, ואני מזכירה עצמי שלפעמים כאילו אנשים לא תופסים אותי נכון, חושבים שאני גם, זוכרים, תחילת הפודקאסט אמרתי שאני כשאני נכנסת לחדר קשה לי, ואני כזה לא יודעת מה לעשות עם עצמי, הרבה אנשים תופסים אותי כקרה, הרבה אנשים תופסים אותי כמתנשאת, כי אני לא מדברת, אבל אני לא מדברת לא במקום שאני לא רוצה לדבר, אני לא מדברת, כאילו, כי זה לא מעניין אותי, אני לא מדברת כי אני פשוט, לפעמים פשוט לא יודעת על מה לדבר, ואני מרגישה לא בנוח, וכל השיחת, מה אתה עושה, מה זה, מה עשית, לא. ואז אנשים תופסים אותי כמשהו מסוים, אז אני לא ביקורתית כלפי עצמי. אם הוא יסתכל על דעתי ויגיד שאני יצורה, בסדר, פספוס שלו, אז הוא לא רואה מספיק טוב, הוא לא רלוונטי אליי, הוא מפספס אותי. ואז כתבתי לו, לא ראיתי לסוף דעתי, אבל לא משנה. ואז כזה היה אוקורד, ואז כזה הוא כתב איזה משהו, אמרתי לו, הוא כתב כזה, טוב, בואו שנחליף נושא וזה, אז אמרתי לו, כתבתי לו, טוב, בוא תוציא אותנו מהבור שנכנסנו אליו, והוא צחק, שברנו את זה. ודיברתי אתמול עם חברה שלי, ואמרתי כאילו, שתבינו, אני אפילו לא יודעת איך הוא נראה, אני לא צוחקת. כשאני יוצאת לדייטים ואני מכירה גברים, אני מסתכלת על זה שכל בן אדם שאני פוגשת, הוא הזדמנות להכיר את עצמי. כי כל בן אדם הרי אני לא מכירה אותו, ואני לא מכירה אף אחד מהסביבה שלו, והוא לא מכיר אותי, ואני יכולה להיות מי שאני היום, לא מי שאני אתמול, כי הוא לא מכיר אותי אתמול. מי שאני היום, עכשיו אני השתניתי מאתמול, אז אני כל פעם מכירה את עצמי, ואני כל פעם בוחנת את עצמי ואת הגבולות שלי, ואני מנסה דברים על אנשים, אני משהו, כאילו, זה נשמע אולי קצת מוזר, אבל כאילו, מבחינתי, הדייט זה, הוא
הוא כמו אופציה לנסות עוד דברים, להגיד עוד דברים שלא אמרתי, להיפתח עוד, להגיד דברים שעוברים לי בראש, שלא הייתי אומרת בדרך כלל, לנסות עוד דברים. תלכי כל הזמן באותה דרך, אל תצפי לתוצאה שונה, אבל תנסי עוד דברים. כאילו, החיים הם כל הזמן נגלות, כאילו, זה כל הכיף שבחיים, כל הזמן נגלות, וכל הזמן לנסות, וכאילו, מבחינתי, כשאני מדברת עם בן אדם, אני לא יודעת, יכול להיות שאנחנו נדבר הודעה אחת, יכול להיות 10, יכול להיות שבועיים, אין לי מושג, אבל כל עוד אני מדברת איתו, אני מנסה דברים, ומכירה, ואם זה יעבוד, ואם זה לא, אני לא יכולה להגיד שום דבר שיהרוס איתה מערכת יחסים איתו. אני לא יכולה להגיד שום דבר שהוא טעות. אין דבר כזה טעות. אני לא יכולה לעשות טעות, כי מה ש-meant to be, ברמה הכי סחית הוא meant to be, אבל ברמה היותר עמוקה, זה שאת רוצה מישהו שאת תרגישי איתו בית. את לא רוצה מישהו שאת תחשבי איך לדבר. את רוצה מישהו שאת יכולה לבוא עם הפיג'מה שלך, לראות הכי נורא בעולם. נכון, יש לך את הבקרים שאת אומרת, יואו, איך אני אהיה? מעניין אם יש בנות שמרגישות ככה. כנראה שכן, כי אם אני מרגישה ככה, יש עוד בנות שמרגישות ככה. ויש לי שאני קמה ואני אומרת, אני חייבת להתייפות כאילו, בבוקר, מה זה? איך אני אקום ככה לידו? אני רוצה לקום ככה לידו, ואני רוצה שהוא אוהב אותי גם ככה. אני רוצה שהוא אוהב אותי, את הפנימיות שלי, את האור שלי, את האורה שלי. זה מה שאני רוצה שהוא אוהב. ואם הוא לא רואה את זה, אז לא בשבילי, ותמיד כאילו אם אתם לא יודעים איך זה מרגיש, אז תמיד תחשבו על אנשים שאתם אוהבים. יכול להיות, יש לכם, בטוח לכל אחד יש את החבר הזה, או את החברה הזאת, שכזה, הם ממש ממש אוהבים, אבל הסביבה כזה לא אוהבת, ואתם כל הזמן מגנים עליו, או מנסים לתרגם אותו לאחרים, כי אתם רואים אותו, אתם רוצים בהם שרואה אתכם, אז אתם לא יכולים לטעות, וכאילו, והלוואי וזה ירד לסוף דעתכם, אבל כאילו פשוט ליהנות מהדרך ומהרווקות, ואני חוזרת לעניין האומץ, אז פשוט להגיד מה שאתם רוצים, בלי פחד שאולי זה יהרוס לכם משהו, כי זה לא יכול להרוס לכם, משהו שלכם לא יכול להרס, ואני אתן לכם עוד מטאפורה שאני מאוד מאוד אוהבת, ואני חושבת שזה פודקאסט שלם, ויש לנו עוד 10 דקות לדעתי, אבל אם אתם לא ביוטיוב, אז חבל, אני מובילה אתכם להגיע ליוטיוב ולראות אותי בלייב, כי אני פה לבשתי פיג'מה כדי שיהיה לי כיף וקוזי, אבל אם אנחנו פותחים את היד, אוקיי, אנחנו רוצים שכל מה שיהיה לנו בחיים, בזמן שהיד שלנו פתוחה, אם נגיד סתם, עכשיו אני לא יודעת איך לעשות את זה, שתבינו את זה בספוטיפיי, אבל תחשבו שהיד שלכם פתוחה, אוקיי? נגיד עכשיו זוגיות, אוקיי? יש אנשים שמה שהם עושים, הם אוחזים בזוגיות מאוד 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 חזק, אוקיי? עכשיו כשלוחצים על משהו וסוגרים את האגרוף מאוד מאוד חזק, כדי שהוא לא יברח, אז מה שקורה זה או שהוא בורח, כי תחשבו שעכשיו אתם מחזיקים, לא יודעת, כזה מין גומי כזה, או משהו, או ציפור, או לא יודעת, אתם מנסים להחזיק משהו חזק. אז יש אחד משתי האופציות כשאתם לוחצים על היד. אחד זה או שהוא יברח מהצדדים, אוקיי? 2 זה שהוא יישבר. שום דבר שאנחנו נחזיק חזק, אין לו זכות קיום. הדבר שאנחנו צריכים לשאוף עליו בחיים שלנו, זה שהיד שלנו תהיה פתוחה, ומה שנמצא פה ירצה להיות כאן. ומה שנמצא פה זה מה שצריך להיות כאן. זאת אומרת, שכל הזמן יהיה בשחרור, ושמה שלא צריך להיות כאן, שפשוט יצא מהחיים שלנו. בטוב, ברע, במכוער, זה לא רלוונטי להמשיך בדרך, להיות כמה שיותר נאמנים לעצמנו, לנסות לראות את הסימנים, אבל בחיים לא לאחז, לא להיות בפחד, לא לפחד לא להגיד כי זה יכול להרוס, לא לפחד להתבטא כי זה יכול להרוס, זה בסדר להתבטא, זה בסדר להיות לא בסדר, אבל אני כאילו פתאום נזכרת באיזה משהו שהיה לי עם חברה, אני חושבת שיש לי חברה אחת שחושבת שאני הוצאתי אותה מחיי בגלל ההתבטאויות שלה ובגלל האימפולסיביות שלה. ואני חושבת שהיא גם פחדה להתבטא ככה, כי היא ידעה שאני אוציא אותה מהחיים שלי בגלל זה. ואני רוצה להגיד שזה לא נכון, שאם את אימפולסיבית ואת מדברת בצורה מסוימת, שהיא לא כמו חברה אחרת שלך, תהי בדיוק כזה, כי יש לי עוד חברה כזאת, שזה מה שאני אוהבת בה. אני לא תמיד מסכימה איתה, ואני לא תמיד נותנת את הבמה לדרמה, ולא, אני לא תמיד מסכימה שידברו ככה, ואני כל פעם עובדת איתה על זה, ואני אומרת לה, את לא תברחי, ואת תתמודדי, ואת לא תכתבי לי מגילה, ואת לא זה, ואת לא זה, ואת לא זה, אבל אני אוהבת אותה בדיוק כמו שהיא. וכן, אנחנו אנשים שונים, אבל הבחורה האימפולסיבית, היא גם זאת שמכניסה לי חיים, היא גם זאת שעושה לי את כל הכיף, היא גם זאת שכאילו, זה אותה בחורה. ובסופו של דבר, אנחנו צריכים לשים את הגבולות שלנו, מה מותר איתנו ומה אסור איתנו. אבל אם את אימפולסיבית, אם את יוצא לך לדבר לא יפה, אם את מרגישה אבל כאילו, מי יקבל אותי אם אני כל זמן אני? לא, את תעשי עם העבודה על עצמך בדרך, אבל כשתעשי את העבודה על עצמך, את צריכה סביבה של אנשים שיקבלו אותך כמו שאת, ויאהבו אותך כמו שאת, ויאמינו בדרך שלך, ויאמינו שאת יכולה ללכת את הדרך. וכל עוד את תהיי במקום שאת לא יכולה להביע את עצמך, אז איך תתפתחי? איך תתפתחי כשאת מחזיקה דברים בפנים? את חייבת לפתוח, להיות
את, ומי שישאר פה, זה מי שצריך להיות, ומי שלא, שילך, ואם את תישארי לבד, אחלה, מעולה, כנראה שאת צריכה להחליף את כל הסביבה שלך, ואולי זה יהיה הנושא הבא שלנו לפודקאסט, איך לשנות את כל הסביבה שלך, ואיך להישאר לבד, כי זו התקופה שאני עברתי מה7 באוקטובר, עברתי המון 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 לבד, ואני חושבת שזה פרק בפני עצמו, אבל אני חושבת הייתי רוצה לסיים את הפודקאסט דווקא כאן, כי זה פרק ראשון, ואני סופר, סופר מתרגשת, ואני לא רוצה לסטות לעוד מלא מלא נושאים, כי אני יכולה לדבר בלי סוף, אני חושבת שאם פותחים לי מיקרופון, אני יכולה לדבר 10 שעות, ואני חושבת שזה בדיוק העניין לפרק הראשון, זה האומץ, ופשוט להיות אתם, ולא לפחד, לא לחיות בפחד, כי מכל כך הרבה סיבות, אבל אנחנו כאילו חיים רק פעם אחת, ובסוף הבן אדם היחידי שהולך לישון עם עצמו בלילה, זה אתם. אף אחד לא הולך לישון עם הראש שלכם, עם המוח שלכם, עם המחשבות שלכם. כשאתם הולכים לישון בלילה, משהו צובט אתכם, גם בעלכם, גם במידה ואתם אוהבים אותו, בסדר? והוא אוהב אתכם. הוא עדיין לא יודע מה עובר עליכם. וגם בעם שתהיו נשואים לו 50 שנה, אתם עדיין לא מכירים אותו, כי אנחנו בעצמנו מגלים את עצמנו כל פעם מחדש, ואנחנו חייבים לאפשר לעצמנו, להכיר את עצמנו כל פעם מחדש, ולא למסגר את עצמנו, ולא להגדיר את עצמנו, ולא, יש את השיר של חנן בן ארי, ויקיפדיה, אל תכלאוני בשום כלוב, אל תסכמו אותי בוויקיפדיה. אני לא רוצה שישימו לי פסקה בוויקיפדיה, אני הרבה יותר מזה. אני לא רוצה שתצפה ממני לשום דבר, אני רוצה להיות מה שאני רוצה, ואני רוצה שתהנה מזה בדיוק כמו שאני נהנית מההתפתחות שלך. ובסוף רק אנחנו הולכים לישון עם עצמנו בלילה, ואני אסיים בדבר האחרון, על התפשרות, כי אני חושבת שאומץ והתפשרות זה כזה, זה נושאים שהם קשורים אחד בשני, כי כשאין לך אומץ את מתפשרת, והייתי רוצה לסיים בזה שלמה היום אין לנו את הלגיטימציה להתפשר, לצערנו, כי יש בזה לפעמים משהו מאוד מאוד נוח, אבל למה היום בשונה מלפני 40 שנה אין לנו את הלגיטימציה להתפשר, אז פעם אני דיברתי על זה באינסטגרם שלי, אבל עכשיו שתו במה לדבר על זה גם פה, אז לדבר על זה גם פה, כי בטח הרבה אנשים לא שמעו, זה היה לפני כמה שנים. אז לפני 30, 50, 60, 70, 80 שנה, בן אדם היה נולד, הולך לגן, הולך לבית ספר עם אותם אנשים, לתיכון עם אותם אנשים, ואז החברים שלו היו כנראה מהשכונה שלו, מהרחוב שלו, ככל נראה, הבת זוג שלו הייתה הבחורה מאותה קומה, אולי אפילו במשפחות מסוימות מאותה משפחה, אבל זה היה פחות או יותר הסביבה שלנו, והיינו עובדים ככל נראה במפעל הכי קרוב לבית, היה סוסים אז, זוכרים סוסים, היינו הולכים ברגל, אולי עוד לפני הסוסים, אבל אתם יודעים כל האבולוציות, ואז היינו מסיימים במפעל שאנחנו עובדים בו 60-70 שנה, או 50 שנה, לא עוד כמה שנים, ואז היינו חוזרים הביתה, לספה, פותחים אותה, אוקיי, אולי פעם לא היה ספות נפתחות, אבל היינו יושבים על הספה, ואולי פותחים טלוויזיה, שחור לבן כזה, ורואים פשוט את הערוץ היחיד שהיה, ומתנוונים כזה, ומעבירים את הערב, הולכים לישון, ומתחילים עוד יום, ועוד יום, ועוד יום, וכל יום היה אותו יום, וכזה היינו מעבירים את החיים. מה שקרה בעקבות הסושיאל מדיה, וזה משהו שצריך מאוד מאוד להבין אותו, ממש ממש לעומק שלו, ואנחנו נדבר עליו עוד הרבה, כי יש לי הרבה מאוד הבנות סביב הסושיאל מדיה, בגלל שאני מתעסקת בזה המון המון שנים, אבל מה שקרה דרך הגלובליזציה והסושיאל מדיה, זה שאין לנו כבר את האופציה לעשות, מי שלא רואה ביוטיוב, אני מכסה את העיניים, אין לנו את האופציות לכסות את העיניים. הכל in our fucking face. זאת אומרת, אם יש לך חלום מסוים, ופעם הייתי יכולה פשוט לנוון את עצמך מול הטלוויזיה, ופשוט לא היית רואה, אז זה לא היה נוגע באחרי, רחוק מהעין, רחוק מהלב, מה שאנחנו לא רואים, לא כואב לנו, אבל למה אנחנו רואים הכל? זאת אומרת, אם את רוצה להיות שחקנית, ואת כזה פשוט קוברת את זה, פעם קברת את זה והיית רואה טלוויזיה, אז היום את רואה את מישהי מהשכבה שלך, שאני אקח את זה אפילו יותר חמור, מישהי שאת ממש לא מעריכה, הופכת להיות שחקנית מול העיניים שלך, אז את מתחילה לקנא, אני חוזרת למילה קנאה, כשאתם מרגישים קנאה, תחליפו את זה אני רוצה גם, משהו אני רוצה שם גם, תשאלו אתכם מה יש שם שאני גם רוצה, כל פעם שאתם מרגישים קנאה, תשאלו אתכם מה יש שם שאני רוצה גם, כי הקנאה באה לסמל לנו, להראות לנו שיש משהו שאנחנו רוצים, ואין לנו, יש משהו בבן אדם הזה, שהוא משקף לנו מה אנחנו עוד רוצים, מה חסר לנו, מה בא לנו, כי הרי,
בסופו של דבר, אם עכשיו אני אראה מישהו שיש לו וילה מטורפת בעזה, עם בריכה מטורפת, 10 קומות, בריכה לתוך הים, נוף פנורמי, נוף זה, אני לא אקנה בבית שלו, ואני לא ארצה לגור בבית שלו, כי הבית שלו בעזה. אבל אם אני אראה מישהי מהשכבה שלי, עם בית כזה בתל אביב, יכול להיות, בתל אביב דווקא בא לי, אז יכול להיות שאני אקנה, אני אולי לא אקנה, כי אני באמת מרגישה שאני נמצאת כאילו במקום הזה, והכל טוב, ולא חסר לי כלום, אבל אם אני כן מקנה, אז זה בדיוק מה זה בא לי להגיד. אני יכולה להגיד לכם במה אני מקנה, ממש כאילו בצורה הכי פתוחה, אני מקנה בבנות שאני רואה ברשת, שפשוט פאקינג מדברות, פשוט מדברות, כאילו, וואו, נטע, תשחררי כבר את הנצרה, אני ממש מקנה, אז אני מקנה בשפה הרגילה, אבל באמת של החיים, אני גם רוצה, אני מסתכלת באמת, יואו, איזה כיף להם שהן ככה משוחררות, וכיף להם, הם כאילו זורמות, יואו, איזה כיף, בא לי גם, ואז אני יודעת ששם אני צריכה לעבוד, ששם אני צריכה להתקדם, ששם אני צריכה לעשות. אז אני חוזרת לסיפור הדור הישן, אז היום אנחנו לא יכולים לחסות את העיניים, אנחנו רואים את הדברים מול החיים, כאילו מול העיניים שלנו. פעם, אם היית מתחתנת עם גבר, ופה זה חשוב מאוד להבין את זה, פעם אם היית מתחתנת עם גבר, שהוא היה סבבה כזה, אבא טוב, בן אדם טוב, ידאג לי וזה, פרנס את הבית, והוא יהיה אבא מקסים וזה, הייתי יכולה לחיות איתו באמת כל החיים, ובגלל זה אנשים לא מתגרשים. היום, אם את יושבת מול מישהו, שהוא סבבה כזה, הוא מהמם, הוא מקסים, הוא באמת בן אדם מדהים, ואת פותחת את האינסטגרם, ואת רואה את שולה, מהשכבה שלך, אוקיי? בניו יורק, עם בעלה והילדים, מתנשקים, אוקיי? והם כאילו, תמונה כזאת עם משפחתית מהממת, הם לובשים גם כולם את אותה פיג'מה, והם נראים בסי, הם נראים מאושרים. ואת מסתכלת ימינה, ואת לא מאוהבת בפאקינג בן זוג שלך ברמת רטטים. עכשיו מה אנשים יגידו, כן, יהיה רטטים למי שמאמין ברטטים, אבל עזבו. אבל את לא מאוהבת בבן זוג שלך, ואת רואה אהבה מולך, אוקיי? הופה, זה דיסקות שנשאר לי 10 דקות. הופ. ואת לא מאוהבת בבן זוג שלך, אז מה שיקרה באופן אוטומטי, זה שזה יתחיל לאכול אותך מבפנים. כי את רואה, רחוק מהעין, רחוק מהלב, אבל דברים כבר לא רחוקים מהעין, אנחנו רואים, אנחנו חשופים, יש גלובליזציה, אנחנו רואים הכל לא רק פה, בכל העולם. אז אם את מסתכלת ימינה, ואת לא מאוהבת בבן זוג שלך, זה יתחיל לאכול אותך מבפנים. עכשיו, אם את מאוהבת בבן זוג שלך, אוקיי? אז את תראי את, לא, איך קראו לה? שושנה? גלי? אני לא זוכרת איך קראתי, בוא נקרא שושנה. תסתכלי על שושנה, ותסתכלי, וזה יהיה לך סבבה, וזה פשוט תמשיכי לגלול, זה לא ייגע בך. אבל אם את לא מאוהבת בבן זוג שלך, זה יאכל אותך. עכשיו אני רוצה להגיד משהו פה, שבטח הרבה אנשים כזה עולה להם ישר. כן, אבל הסושיאל מדיה זה לא אמיתי. אז אני רוצה להגיד לכם, זה לא משנה. זה לא רלוונטי. אם לפני דקה, שושנה וחיים, בעלה, רבו פיצוצים, כאילו ברמת עוד שנייה התגרשו, שברו את המלון, אוקיי? שברו את הבית מלון בניו יורק. ואז עשו את התמונה של אבי דבי, והעלו את זה לרשת, זה לא רלוונטי שהם רבו, מה זה רלוונטי אם זה אמיתי או לא אמיתי? זה בא לשקף שלנו משהו חסר. כי יש אנשים שהם מאושרים בניו יורק, בסדר, אולי שושנה ספציפית הולכת להתגרש, אוקיי? ואז אנחנו בעצם שמחים להעיד בליבנו, הנה, שושנה וחיים נתגרשו אחרי שנה, הנה זה לא היה אמיתי. זה לא משנה. אנחנו לא חיים של אף אחד, אנחנו לא חיים את החיים של שושנה ולא של אף אחד. אם לי לא טוב, מה זה משנה אם להם טוב או להם לא טוב? למה אני מחפשת שלמישהו אחר לא יהיה טוב? כדי להגיד, הנה גם להם לא טוב, אין דבר כזה טוב. מי שתהיה לו אהבה זה מי שמאמין באהבה, מי שיהיה לו פרפרים זה מי שמאמין בפרפרים, מי שמאמין בזוגיות תהיה לו זוגיות, מי שלא מאמין בזוגיות לא תהיה לו זוגיות, מי שמחפש את ההוכחה של הנה כל המערכות יחסים חרה, הוא ימצא אותם, הוא ימצא את כל המתגרשים, אחד אחרי השנים יבואו אליו לתוך הפנים, כי זה מה שהוא מחפש, מה שאתה מחפש אתה תמיד מוצא, אז תחפשו את הטוב, וכן, אין לנו את האופציה היום להתפשר, כי הכל מול העיניים שלנו. אם אנחנו רוצות להיות שחקניות, ואנחנו לא שחקניות, אנחנו נראה מישהי מהשכבה שהיא שחקנית. אם אנחנו רוצות כזה, לא יודעת, לעשות פודקאסט, בדיוק כמו שנטע עושה עכשיו, אז יש מצב שזה מופעל טריגר, יש מצב שיש אנשים שלא יראו את הפרק הזה, בכלל מרוב שזה מעצבן אותם שהוצאתי את הפודקאסט, כי הם גם רוצים. יש מצב שאתם רואים מישהו שהוא, אתם מכירים את זה שאומרים, אני לא אנקוב בשמות, ויש איזשהו זמר שאני מאוד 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 אוהבת, ויש איזה קטע כזה, שכל פעם שאני אומרת את השם שלו, לא כל פעם, אבל הרבה פעמים קרה, שאמרתי את השם שלו, ודיברתי על כמה אני אוהבת אותו, וכמה אני כאילו שרופה עליו, וכמה אין, אני מאוהבת בו. כל פעם היה איזה בחורצ'יק, שדאג להגיד עליו משהו רע, או כן, אבל הוא עושה סמים, כן, אבל הוא בוגד, כן, אבל הוא זה, כן, אבל הוא זה. עכשיו, אני שואלת את עצמי שאלה, אני אמרתי כמה הוא זמר טוב, כמה הוא מדהים, איזה קול מהמם יש לו. איך זה קשור לזה שהוא עושה סמים? א', הוא לא עושה סמים בעיניי, אבל
וגם אם כן, כאילו, אנשים שמורידים אנשים, זה כדי להעלות את עצמם, כדי להרגיש טוב עם עצמם. ברגע שטוב לך, אתה לא מחפש להוריד אף אחד אחר. אפשר למצוא בי מלא פאקים, אפשר למצוא בכל אחד שצופה כרגע מלא פאקים, אבל אנחנו מתעסקים במה כן טוב. אני לא רוצה שאף אחד יהיה נטע, אני רוצה שתיקחו ממני את מה שטוב לכם, בשביל זה אני שם את עצמי out there, וכשאנשים מורידים אחרים כדי להעלות את עצמם, אתם יכולים ישר, פשוט שיהיה לכם את המנגינה הזאת בראש, זה משהו שחסר בהם, כי אין שום סיבה להתעסק בעם אחר ולהוריד אותו, זה פשוט להסתכל ולהגיד, רגע, מה יש בה, וואי, באתי להגיד את השם של הזמר, מה יש בו שכואב לי, מה יש בו שאני מרגישה את הצורך להגיד, כן, אבל הוא עושה סמים, או, אני אתן רגע דוגמה אחרת, מה יש בך, או בי, או בכל אחד, שכשאומרים משהו על איזה בחורה, אז את חייבת להגיד משהו לא טוב עליה, למה? שימי לב, שם העבודה שלך עם עצמך, שם, ממש, לשבת אני צריך להגיד, אופה, למה היא באה לי ברע? מה היא מפעילה אצלי? מה הטריגר? איפה היא מעצבנת אותי? מה יש בה שאני רוצה בי? הרבה פעמים יש מישהי שאנחנו רוצות בה משהו מאוד, וגם היא רוצה בנו משהו מאוד, ובגלל זה גם לא עובד, יש כזה מין כזה, דיסק כזה בלי שקרה שום דבר. כי אני באה לה ברע, כי יש משהו בי שהיא רוצה, היא באה לי ברע, כי יש משהו בה שאני רוצה. אוקיי? אז זה ממש עבודה עם עצמנו. וזה גם קשור לאומץ. אומץ להסתכל על האמת בפנים, ולקחת אחריות על החיים שלנו. אז זהו, אז היום אין לנו את האופציה להתפשר, ולכן אנחנו חייבים לעשות עם עצמנו את העבודה. אני אמשיך לשתף בפודקאסט שלי, על הדרך שלי, התובנות שלי. אנחנו נקרא לפודקאסט הזה תובנטה, החלטתי. זה הייתה תובנטה פרק מספר 1. איך להיות אמיצים נקרא לזה, או משהו כזה. אני מקווה שנהייתם מהפודקאסט, אם קיבלתם ממנו ערך, אהבתם אותו, לקחתם ממנו משהו, הרגשתם שהוא יכול, שעושה לכם טוב, אני יותר מאשמח שתשתפו אותו אצלכם בכל מקום, כי כולנו משפיעים, ואנחנו אף פעם לא יודעים על מי אנחנו משפיעים, מספיק שאתם תשתפו את זה בסטורי שלכם, גם יש לכם 10 עוקבים, יכול להיות שזה יגיע לעוד מישהי, שתעביר את זה לעוד מישהי, לעוד מישהי, ואז ככה זה יעזור לעוד מלא אנשים. וזהו, אני מקווה שאהבתם, אני ממש אשמח לשמוע את התגובות שלכם. אם אתם רוצים לעודד את הפודקאסט שלי ולתת לי את התחושה שנטע, תמשיכי, זה חשוב, אנחנו רוצים עוד פרקים, אז תעשו סאבסקרייב, זה מה שאומרים, נכון? ביוטיוב, בספוטיפיי, תגיבו, תשפיעו, תהיו חלק, כי אתם משפיעים גם עליי, אתם חלק מהמסע שלי, בזכותכם אני נמצאת איפה שאני נמצאת היום, וזה לא כדי להוריד מעצמי, זה כי אנחנו הולכים ביחד. אנחנו תומכים אחד בשני, פחד אני תומכת בכם, פחד תומכים בי, ובסוף אנחנו בונים אחד את השני, ואני נהנית ללכת איתכם את המסע, ואני מרגישה שזאת רק ההתחלה. היה לי כל כך כיף, אני לא מאמינה שהיה כל כך כיף. כל כך פחדתי. כל כך רציתי לעשות את זה. היה לי שיחה עם שרית, שהיא הפודקאסט הבא שאני עושה היום. המלווה הרוחנית שלי, היא אמרה לי, למה את כועסת? כי דיברתי איתה לפני זה, על הפודקאסט שלנו, אני ממש כאילו, יש לי עוד רבע שעה, אמרתי, הפודקאסט שלי, ועל מה אני אדבר, ועל מה אני זה, ועל מה אני זה. והיא אמרה לי, אבל את יודעת, את יכולה לדבר, אני אומרת, אני יודעת, אני רק תשאלו אותי שאלה, ואני שרה, אבל כל מה שפותחים מצלמה, אני פשוט סוגרת את הפה, אני לא מצליחה לדבר, אני לא מצליחה להביע את עצמי. ואני כל כך שמחה, אני מרגישה שזה עובד. אני מרגישה שאני מתקרבת, אני מרגישה שאני הולכת לכיוון הפודיום שלי הפרטי, והדבר הכי חשוב זה שאני נהנית מהדרך, אני לא מחפשת התוצאה, ואני לא מחפשת להיות במקום ראשון בפודיום, אני מחפשת ליהנות מכל פעם שאני באה לפה, ושכל פעם שאני אבוא לפה יהיה לי כיף, וזה לא יהיה מאמצה, שכל פעם שאני אבוא לפה אני אבוא בכיף, ולא ממקום של, אני צריכה לעשות כי יש לי פודקאסט, או התחייבתי, אלא ממקום של, וואו, על מה נדבר הפעם? איזה כיף לנו. וללכת על הדרך של החיים ביחד, לפתוח עוד ועוד התודעה, לשים סימני שאלה, לטעות, לתת את האופציה אחת לשנייה, לטעות, ואת המרחב להיות בסדר, לא בסדר, לדבר, לא לדבר, לא יודעת, להיות מה שאנחנו ולגלות את עצמנו. אני אוהבת אתכם, תודה רבה שאתם תומכות בי לאורך כל הדרך, וזאת רק ההתחלה. תודה לכם, ואני מקווה שנהנתם מהפרק הזה. אני אעלה רובריקה באינסטגרם שלי, לפרק הבא, שתוכלו ככה לחשוב אולי על מה אתם רוצים שנדבר בפרק הבא, ולא נגעתי אפילו בשאלות תשובות, אבל אני חושבת שזה היה מספיק טוב, אז זהו, הנה שרית כבר פה בחוץ, אנחנו ממשיכים לפודקאסט הבא, נשיקות, ושיהיה לכם בוקר, צהריים, ערב טוב, טוב הנטע.